פרקינסון, אז מחלת פרקינסון היא נתגלתה על ידי ג'יימס פרקינסון, שהוא גילה את המחלה. היא מחלה ניגונית מתקדמת אשר פוגעת בתאים מייצרים דופמין במוח במערכת העצבים, וכך חוסר יכולת בשליטה בפיקוח המערכת התנועה הרצונית של השרירים. הדופמין הוא מאוד טרנסמיטור שמאוד חיוני לזה. תאי המוח שמייצרים דופמין ממוקמים בגזע המוח. רובם נמצאים באזור המכונה חומר השחור. במצב תקין, תאי עצב מייצרים דופמין, שמעביר את אותות בתוך המוח ליצירת תנועות השרירים בצורה חלקה. במחלת הפרקינסון, שהיא שכיחה בעיקר בגיל המבוגר, 80% או יותר מהתאים שמייצרים דופמין נפגעים ומתים או מתנוונים, ואז כתוצאה מכך יש חוסר שליטה בגפיים, בתנועות הגפיים. גורמים לפרקינסון או לבעיה בדופמין, אז גורמים אינם ידועים, אך ישנם השערות שתאים דופמינרגיים נפגעים על ידי טוקסינים מסוימים שהכבד אינו מסוגל לסלק אותם, או רעלים סביבתיים כגון חומרי הטבעה, זיהום אוויר, מים, מרעלת מתכות, נזק חמצוני מצטבר לתאי המוח של רדיקלים חופשיים, נטילת תרופות, הרגעה ותרופות שמשפיעות על הדופמין, על המערכת, תזונה לקויה, בעלת משקל כבד בהתפתחות מחלות ניווניות, טיפול במינון גבוה של נוגדי חמצון ורחימים מגינים על התהליך הניווני, עלייה בגיל, גם היא תופעה של פרקינסון, לעתים היסטוריה משפחתית, גנטיקה, ירידה ברמות האסטרוגן בדם, רמות נמוכות של חומצה פולית ופגיעת ראש, אלה הם הגורמים. סימנים למחלת הפרקינסון, אז הסימנים בבני אדם בדרך כלל המחלה פוגעת יותר בגברים מאשר בנשים, התסמינים הראשונים הם רעד בידיים ובזרועות, בגפיים, בלסת ובפנים, נוקשות של הזרועות והגפיים, תנועה איטית, חוסר יציבות וקורדינציה לקויה, קשיים בפעילות מוטורית עדינה, בשלב מתקדם מופיעים גם הזעות יתר, ריר, דמנציה, סיתון מה שנקרא, ודיכאון. רכיבי תזונה שמסייעים פרקינסון, אז קואנזים Q10 הוא אחד הגורמים הטובים כי הוא מסייע לתפקוד השיפור הספקת האנרגיה למיטוכונדריה, שזה תחנת הכוח שהפעלת חיונית לייצור אנרגיה, והוא גם כן נוגד רדיקלים חופשיים במוח. קונצלפה היפואית היא נוגדת חמצון גם בפרקציה המימית וגם בפרקציה השומנית, היא מעוברת את המחסום במוח, את הבלאד ברין בריאר, ובכך מסייעת להקטין את הנזקים של הרדיקלים החופשיים לקרומי התאים, למברנות של התאים, היא גם מסייעת להקטין רעילות של מתכות כבדות. ויטמין E וסלניום הם שניהם נוגדי חמצון סינרגיסטיים, השילוב ביניהם הסינרגיסטי הזה בעצם מקטין את הנזקים למחלות לב וכלי דם, גם למוח, משפר את זרימת הדם ומגבירים את רמות הגלוטתיון, הסלניום בעיקר, הוא מהווה חלק מהאנזים הזה, בתאים בכלל, והוא מסייע גם את טיהור תאי הכבד, יחד עם חומצה לפוליפואיד. ויטמין C בצורה פוליאסקורבת אסטר C הוא יותר טוב כי הוא נטמע יותר טוב ברקמות הגוף, הוא נוגד חמצון מאוד טוב, יש לו אפקט אנטי דלקתי, גאבה אמינו בוטיריק אסיד. אז הגאבה הוא מתווך עצבי או נורוטרנסמיטור שמעכב את פעילות המערכת העצבים המרכזית. התירוזין מומר לתירוזין ותירוזין מומר לאלדופה, והגאבה יש לה השפעה מרגיעה ומאזנת על מערכת העצבים המרכזית. NAC, N-acetylcysteine, זה חומצת אמינו שמאוד חיונית להעלאת ריכוז הגלוטתיון פרוקסידאז, נוגד חמצון בתאי המוח, וכך מקטינה את הנזק למערכת העצבים ולרעילות מתכות, לפגיעה בכבד וכו'. מבחינת תזונה, אז יש להימנע מצריכת עודפת של תוספי ברזל ומנגן שהם פרוקסידטיביים, מחמצנים יתר. לתוספים ישנה השפעה מחמירה את התקדמות המחלה וקשורים להתפתחותה כנראה מלכתחילה. מבחינת תזונה מומלץ לצרוך דיאטה דלה מאוד בחלבונים שמאפשרת זמינות גבוהה יותר של דופמין למוח. הדיאטה צריכה להיות עשירה בסיבים תזונתיים ונוגדי חמצון כגון פירות וירקות, ובעיקר גם סלק אדום.